מה משותף לחנון של הכיתה, לבריון של השכבה, לבת של השכנים? כולם, אבל כולם, חברים של ניקולה. כולכם איתי? כן! הצטרפו אל ניקולה הקטן, הוצאו בכל יום להרפתקה חדשה. אני דווקא חושב שהיא פשוט מעולה. אני כבר הולך עם כולם! ניקולה הקטן, העונה החדשה, ראשון עד חמישי, 1:55, בלוגי, יוצאים להרפתקה.